התורה עובדת על לעשות מה שצוות. הבנת, לא הבנת, אתה מחויב לעשות. ההבנה היא לא תנאי. היא בכלל לא תנאי. זו המצאה של כל מיני משכילים בדורות האחרונים. אין תנאי כזה בכלל בהבנה. גם זכית להבין? אשריך. זכית לא להבין? אשריך. יש דברים שהם בכלל לכתחילה לא מובנים, שהם חוקיים. אז מה בכלל שייך שם? מה, אני בגלל זה לא מקיים? לא. אני מדבר על הקשר הרגשי, רק כשאתה עובד, אז צריך אנחנו לא עובדים כמו רובוטים, יש קשר רגשי בינינו לבין הקדוש ברוך הוא. הקשר הרגשי הזה מבחינתי נפגע ונפגם בקטע, בכל מיני קטעים שאני רואה בתורה. אבל אני מכופף את ראשי, לא יודע אם בענווה, אבל בהכנעה, ואומר, מה שהקדוש ברוך הוא אמר, אני עושה. אני לא עושה תנאי. ואם אני עובר, חס ושלום, על מה שהתורה אמרה, אני יודע שאני עובר, אני לא ממציא עכשיו פתאום שזה מותר. לא, אתה יודע, בוא נהיה כזה רפורמים, פלורליסטים, אנערף, קונסרבטיביים, מתקדמים, קוראים לזה. אתה מבין? לא, זה בשום פנים ואופן לא. אני גם דרך אגב, את רוב אלה שהם רפורמים, אני לא ממש שונא אותם, כי הם נורא מסכנים במציאות שהם חיים בה. אותם אלה שהנחילו להם את הדבר הזה, אני לא השם מרחם עליהם. אתה מבין? אבל מנדלסון, שהתחיל את כל המהלך הזה, היה עוד יהודי שלא ניסח יין כשהוא נגע בו, הוא היה מצטרף למניין, אני קראתי עליו. כשהוא התחיל את דרכו, הוא עוד התחיל בעדינות. הדבר הזה, כל כפירה ובלבול מתחיל בצורה לכאורה מתקבלת. אתה מבין? יושקה, המכונה ישו, ימח שמו וזכרו, כן? הוא התחיל בתור יהודי, הוא לא, באיזשהו שלב הוא הצטרף למניין. אחר כך הוא עשה מה שעשה. אבל כשזה מתחיל, זה מתחיל בצורה סבבה, אתה אפילו יכול לשמוע, בוא'נה, מעניין מה שהוא מדבר האיש הזה. איזה רעיונות יפים, אולי ניישם אותם קצת, אבל יש מה שנקרא שורש פורה ראש ולענה. וזה צריך לזכור, שורש פורה ראש ולענה, זה כאשר הדבר שנראה כלפי חוץ הוא נראה מאוד יפה ונחמד, אבל בתוך תוכו כבר נזרע זרע הפורענות, והזרע הזה עתיד לצאת. והקדוש ברוך הוא אומר, איתך, אתה, יש לך עסק איתי. מי מטפל בשורש פרוש ולענה? הקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא מטפל בו, למה? כי אף אחד לא רואה, אתה מסתכל עליו, זה ראה איזה מותק של בחור, מה, כולנו בסדר, מה? מישהו יודע מה יש לו בלב? על זה אומר לו הקדוש ברוך הוא, לא יובא השם סלוח לו. אין מחילה לאחד כזה, כי אתה מסית ומדיח בצורה הכי מתוחכמת שיכולה להיות. אתה עושה מעשה זמרי ומבקש שכר כפנחס, רק אתה עדיין לא ראו שאתה זמרי. אתה בסדר גמור, אתה הומני, אתה יפה, אתה טוב, אתה בעל חסד, אתה אינטליגנט, סבבה. אתה ממש. לעומת זאת עומד מולך אחד פנאט, יענו בא לפה, מוריד ראשים, אתה אומר בואנה, מה אני צריך את כל האלימות הזאת? תראה איזה דיבור יפה יש כאן. אומר לך, תיזהר מותק, תיזהר, לא להתבלבל. זוכר שחלמתי עליך? אמרתי לך, אמרו לי, תגיד ליוסף, תיזהר, לא להתבלבל. לא, כולנו. החיים האלה זה מסך. זה מין, אתה לפעמים מרימים את המסך, ולפעמים כשמרימים אותו אתה פתאום רואה, בוא'נה, זה לא מה שחשבתי. וכשהוא מורד, אז אתה חי באיזה מין גן עדן של שוטים כזה, אתה חושב שהכל בסדר. הכל נחמד, סבבה. אז זה העניין של עבודה זרה, העניין שהוא התחיל
בטוב. מי אמר לי שהוא ראה את ההיא בסרילנקה? איפה זה היה? מישהו סיפר לי שהוא ראה איזה מישהי בסרילנקה, ממש מתפללת לפסל בטירוף, כולה בדבקות. ואז הוא חיכה, הוא אמר בוא'נה זה עניין אותי. חיכיתי. שהיא סיימה, אמרתי, אני יכול לשאול אותך שאלה? בבקשה. תגיד, את מאמינה שהפסל הזה יושיע אותך? תראה מה זה ישראל, כופר בעבודה זרה, בעצם. לא משנה, הוא יכול לעשות שטויות נוראיות, אבל עבודה זרה, לא. אז היא אומרת לו, מה פתאום? אני מאמינה, והיא אמרה איזה שם של האלוהות שלהם, שזה הכולל, כן? לא רוצה להזכיר אותם על שאני יודע כמה שמות שלהם, כן? אז מה זה העניין? רגע, אז הוא אומר לה, אז למה מול הפסל? הוא אומר, לא, אני רק, תדע לך, אני רק מתמקדת דרכו, אבל אני לא, יש אנרגיה. זה הגדרה של עבודה זרה. זאת הגדרת העבודה זרה. אין לך, האיש הזה קיבל שיעור מסרילנקה, מה זה עבודה זרה פר אקסלנס. כי אחד שמתפעל לפסל הוא מאמין שהפסל יושיע, זה טמבל. זה טמבל בכלל, מי מתעסק איתו? עכשיו, מדרש על אברהם אבינו... כן. כלומר, היה דור כזה. אבל הגויים גם, כלומר, עתיד לבוא גם אצל הגויים... אבל היה יצר הרע כזה, שאנשים... איך זה התחיל? אז אוכל לקרוא בשם, תקשיבו טוב, איך זה התחיל? באמת דור אנוש, אז אוכל לקרוא בשם השם. אבל אני תמיד חשבתי, הפסוק הזה, איזה יופי, אוכל לקרוא בשם השם. התחילו לקרוא בשם השם, לא טוב? טוב, שלמה. את מי לקרוא? מה? את מי התחיל לקרוא? זה אתה הומו ספיאנס, אתה חושב. זה בדיוק הבעיה שלך. תישר עד לשם. אל תדאג, עוד 10 שנים אני כבר לא, כנראה שלא. תרגע. אנחנו התכוונו עוד 10 שנים לרקוד יחד בחתונה של הניל. אמן. טוב, בקיצור, תשמע דבר פלא. אומר לך, אז אוכל לקרוא בשם השם? התחילו לקרוא לכל מיני כוחות השם. תן לי, אני לא יכול, מה, אתה באמת מסתכל על הריבונו שלך? אתה באמת, אני באמת מעניין אותך? תגיד, אני עד כדי כך, תראו, זה דבר פלא, הרי שורש ההפקרות מתחיל מזה שאתה חושב שאתה לא חשוב. זרות, אני קורא לזה הפקרות. למה? כי בעצם מה אתה אומר? שאני הפקר. זה מתחיל בזרות, אבל אני ישר... מי יחשוב עליי? מי אני? אבל זה מגיע להפקרות. למה? כי אתה אומר, אם אני לא כזה חשוב... אף אחד לא רואה אותי, בוא תחר. אז בוא נעשה, בוא נחגוג. אני לא באמת מושגח עכשיו. שמו אותי, זרקו אותי פה. הרמח"ל מונה את זה בתור אחד מסוגי עבודה זרה שקיים בעולם. מה? יש השם. אבל מה לא ולי? מה לא ולי? הוא באמת עכשיו מסתכל עליי. באה התורה אומרת, וואלק, אם לא בחמה שפוכה, אם לא חלכם. ביידיש קוראים לזה רס בן ענק. מבין יידיש? רס בן ענק אני אמלוך עליך. תרצה או לא תרצה. אז תראה איזה יופי. אז זה בעצם לוקח אותך לפינה, שמה? שאתה אומר, גמרנו אדוני, אין פה מה לעשות. אז זה נקרא, אז אוכל לקרוא בשם השם. פלא. עכשיו, מה זה נוגע אליי? זה מאוד מסוכן. אם אתה מתחיל לייחס לקדוש ברוך הוא כל מיני תכונות וכל מיני עניינים כי זה נוח לך, או אתה מתחיל לייחס לאנשים
כל מיני תכונות וכל מיני כוחות שליטה, ואתה מתחיל להתפלל לבן אדם במקום לקדוש ברוך הוא, אתה מתחיל להסתבך, אדוני. מצד שני, עשה לך רב. עשה לך רב, בוא נסביר את ההבדל. יש עשה לך רב ויש צדיק. השורש גם כן, תמיד נגיד את השורש. ויאמינו בהשם ובמשה עבדו. שם השורש. והקדוש ברוך הוא הבטיח שאנחנו נאמין בו, אבל זה לא חידוש. החידוש שאנחנו נאמין במשה רבנו. ואומר הרמב"ם, מי שלא מאמין במשה רבנו, כופר. לא עמדו רגלי אבותיו על הר סיני. לא עמדו. כל השבירות התחילו משם, מהקשר של משה. כל הלימוד, כל הסמינר שעברנו במדבר, היה לא בלהאמין בקדוש ברוך הוא, אלא להאמין במשה רבנו. קורח, דתן ואבירם, כל מה שאתה רוצה, זמרי, הכל היה מחלוקת על הנהגת הקדוש ברוך הוא דרך משה רבנו. האם הקדוש ברוך הוא מנהיג אותנו דרך ישות? איפה הקו עובר? איפה הקו עובר? איפה עובר הקו? זו השאלת השאלות.